מאוחר שיגמר ספטמבר, בעצם זה ממש עוד כמה ימים. אבל בינתיים יש איתנו על הקו את דורית אור, להקראת שירה סתווית גם כן. דורית, את איתנו? כן, אני איתכם. נפלא. ואנחנו נשמח לשמוע את השיר שכתב. אוקיי. הבמה שלך, דורית. תודה. שם השיר זה בוקר סתווי. כשיצאתי את שער ביתי הבוקר, קיבל את פניי עלה שנפרד מענף עץ. באור השחר שנפל עליו, צבעו היה זהב ולא יבש. עצרתי והיבטתי בצניחתו, עד שעצר בנחיתה רכה על המדרכת. המשכתי לתחנת אוטובוס, מולה התיישבו יונים על חוט תיל, כולן רק בצד אחד, בצד הרחוק יותר מעמוד החשמל. התמלאתי קנאה. איך בשעה שאנו מתפזרים, כעלים המושלכים מהבתים, הן חוברות לשיחת הבוקר שלהן, וחשבתי לעצמי שאין זה פטפוט סרק, זה הזמן בו הן מדברות אחת לרעותה על טיול הבוקר בשכונה, למי צריך להושיט כנף, ומי תלך לפה ומי תרחף לשם. וכך קיוויתי שאחת מהן ראתה את העלה שלי שנפל הבוקר, והיא, או זו שהצטרפה ממש ברגע זה במשק כנפיים רענן לישיבת הבוקר, תשוב אליו, להרימו לקן חם שתבנה, בין ענפי עץ אחר, שלא ישליך אותו סתם כך בשלכת של בוקר של יום סתיו. נפלא. אני מאוד אהבתי את המחזוריות הזאת של אנחנו מסתכלים על הלב, והוא לא בעצם נאבד, הוא ממשיך את הקיום שלו אפילו שהוא נושר מהעץ, אם זה בתוך כן או לא יודעת, יש בטח עוד דברים. תודה רבה לך, דורית. בבקשה, תודה לך. להתראות, יום טוב. ביי.